הגעתי לפה לפני 4 חודשים. קבוצה שהייתה ב-14 משחקים עם 8 הפסדים. הגנה שהייתה אולי אחת הגרועות בליגה. מצב מנטלי מאוד מאוד קשה. ומפה התחלנו לעבוד. אני חושב שאם לא היינו עושים את השינויים שעשינו בינואר, וכמובן בתמיכה של ינקלה שחר, לולא ינקלה שחר זה לא היה מתבצע, וזה שהוא נתן לי להביא בלם בן 36, ורק הוא יכול לאשר למאמן להביא בלם בגיל הזה. אני חושב שהפכנו להגנות, לאחת ההגנות הטובות בליגה, הצבנו את הקישור, ואני חושב שנכנסנו לפלייאוף העליון במשחק האחרון של הליגה הסדירה, וזה בזכות הדבר הזה, כי אחרת גם מכבי חיפה לא הייתה נכנסת לפלייאוף העליון. וצריך לזכור שלפני שמוניתי למאמן, מכבי חיפה לא לקחה ולו נקודה אחת מהקבוצות בפלייאוף העליון. לא אחת, הפסידה פעמיים לבית"ר ירושלים, הפסידה למכבי תל אביב, הפסידה לקריית שמונה, הפסידה לבאר שבע, הפסידה למכבי פתח תקווה, והדבר הזה התהפך, ואני שמח שהיום יש למכבי חיפה את ההגנה אחת הטובות, אם לא הטובה ביותר, בכדורגל הישראלי, ואני חושב שזה דבר שיתרום רבות בשנה הבאה. וזו הזדמנות לאחל לרוני לוי בהצלחה, שהוא חבר, ואני בטוח שהוא יעשה פה עבודה טובה. תראה, אני מבין שעם האוכל בא התיאבון, וכשמוניתי לתפקיד, המטרה המפורשת הייתה רק להיכנס לפלייאוף העליון. כי אם מכבי חיפה הייתה מגיעה לפלייאוף התחתון, היינו רואים פה את סמי עופר ריק, וראינו אותו מלא. ונכון שבשבילי זו אכזבה מאוד גדולה שלא הגענו למקום הרביעי, זו אכזבה אישית אפילו הייתי אומר, לקחתי את זה מאוד קשה, שלא הגענו למקום הרביעי, וכמובן עבור האוהדים הנפלאים האלה, שהם האוהדים הכי טובים, אתה יודע, היום למילן ואינטר אנחנו לא רואים כמות כזאת של קהל, וחבל, חבל על זה, אבל אני אקח את הדברים הטובים שעשיתי. אני חושב שעשינו מהפכה בינואר, שבאמת בתום עונה אולי לא יעשו אותה. ולפגוע בינואר ב6-7 שחקנים, זה לא היה פשוט, ופגענו בכולם. אני מדברת עליך באופן אישי כמאמן. תכף. וידענו גם שנשלם. ידענו שבאיזשהו שלב הבאנו 6 שחקנים שלא שיחקו סדיר כמעט שנה ושנה וחצי כדורגל, וידענו שנשלם מחיר על זה שהם לא שיחקו, חוץ מאברהם פס, לא שכטר ולא אלירן עטר ולא קמרה ולא אבי חיידין, ולא גבאי שחזר לסגל, לא שיחקו כמעט שנה כדורגל, ונדענו באיזשהו שלב שנשלם את המחיר של פציעות ושל ירידה ביכולת הגופנית, אבל אני שמח שבסופו של דבר בנינו שלד טוב למכבי חיפה. תראה, אני לא יכול לדבר על המטרות של העונה הבאה, אני לא מאמין, אני מדבר, אני קודם כל אני מכיר את מכבי חיפה מצוין, יש לי פה אליפויות ויש לי פה גביעים והייתי בצ'מפיון ליג, אני יודע מה השאיפות של המועדון ולאן הוא רוצה להגיע. אני יכול לדבר על זה שהפכנו את ההגנה לאחת הטובות בליגה, הצלחנו לייצב את הקישור, חלק אנחנו מפקיעים יותר. אני חושב שבכל פרמטר מכבי חיפה עברה שינוי מאוד מאוד גדול, וצריך לזכור, ואם אתם תיקחו דף ועט ותרשמו מה קיבלתי ומה אני משאיר מבחינת התוצאות, אז תראו את ההבדל המשמעותי. לא. לא? לא, בהחלט לא. כי? בהחלט לא, כי זה לא בשליטה שלי, ויש מי שקבל את ההחלטות במועדון, ואני שמח שתמכו בי ב5 חודשים בצורה מלאה, כמו שעושים בכל מאמן, ומפה ממשיכים לאתגר הבא, זה חלק מהמקצוע שלנו.